וואי, אלה, תודה רבה. רבים עקבו אחרי הדיווחים על השביתה, אבל היו גם כאלו שהעדכונים על הסכם קרוב, אלו נוגעים לחייהם ממש. עובדי הקבלן ניסו להבין איך אולי ישתנו בקרוב תנאי העסקה שלהם. הדיווח של יואב אבן. עובדי הקבלן ששוחחנו איתם בבוקר ובצהריים עדיין ניסו לברר איך בדיוק ההסכם שמנסים ההסתדרות והאוצר לגבש ישפיע על תנאי העסקה שלהם. אני הבנתי שאנחנו נקבל חוץ מהתוספת כספי, אנחנו צריכים לקבל גם תנאים כקרן השתלמות וכל מיני תנאים משמעותיים שיכולים לעזור להיות לנו. אני לא יודע מה גורל עובדי המחשוב בתוך ההסכם הזה, אני מחכה לעדכונים. אני תקווה שאנחנו חלק מההסכם הזה. אני עוד לא ראיתי שום הסכם, אני עוד לא יודעת על מה מדובר, אני הבנתי שנותנים שקל. בטח שזה יותר עדיף ממה שאנחנו מקבלים עכשיו. על פי ההסכם, אם אכן יחתם, מי שיזכו לעיקר ההטבות הם עובדי ניקיון שמרוויחים שכר מינימום ועובדים במשרות חלקיות. חלקם חוששים להיחשף בגלל הפחד מפיטורים. לא רוצה לקחת שיקון, כי אני חיה רק על המשכורת הזאת. זה הכל. אני מרוויחה 23 שקלים בשעה, ולפי שאני עבדת במשרה חלקית, אני מרוויחה עבור 4 שעות ביום, זה 92 שקלים ביום. במשרה חלקית זה לא כל כך משמעותי, אנחנו זקוקים ממשרה מלאה. לא כל עובדי הקבלן הם עובדי ניקיון, כך למשל בין הממתינים בציפייה להסכם הסופי ישנם כ-3,000 עובדי מחשוב במשרדי הממשלה, שמקווים להפוך לעובדי מדינה. מקווים שניקלט סוף סוף. אוקיי. ונפסיק להיות עובדים סוג ב' ונתחיל להיות עובדים כמו כל אחינו במשרד. נדמה שהתחושה הזאת משותפת לעובדי קבלן רבים. זה לא רק העניין של עוד כמה שקלים במשכורת, אלא היחס והמעמד שלטענתם מגיע להם כחלק מזכויותיהם הבסיסיות. עכשיו לאסון השריפה בכרמל, מבקר המדינה שולח היום למ...